אני רוצה איזה רעיון נחמד להציג את שתי התמונות האלה. הכנתי כאן העתק מהתמונות בעגול בתמונות קטנות. איך אני יכול להציג כזה העתק? אם אני משכפל תמונה והולך כאן לעיצוב אובייקט ואומר לו צורה תמונה, בוחר את אחת הצורות, נניח עיגול, היא נהיית בעגול, ואם אני מקטין היא נהיית קטנה. אז הנה ככה הכנתי לנו שניים כאלה כאן. בנוסף הכנתי איזה עיגול כזה למעלה שגודלו כגודל העיגול הזה והוא חלול בצבעו אדום. עכשיו לעניין שלנו, אני רוצה מכל הבלגן הזה לעשות משהו, לצאת איזה מין תחושה, איזה מין תנועה כלשהי. בוא ניקח את שני העיגולים, נשים אותם פחות או יותר במרכז, ועכשיו העיגול עצמו ירד, יתמקם בדיוק על זה, ברגע שהוא יתמקם, תוצג התמונה הראשונה. הוא ירד למטה לעיגול החלק השני, ואז תוצג התמונה השנייה, וזאת תיעלם. בואו נראה. אז אנחנו כאן בהנפשה מותאם אישית. קודם כל, הנושא הראשון זה העיגול. אז אמרנו, אני רוצה שהוא ירד למטה, יש לי נתיב תנועה, ואני לוקח אותו כלפי מטה. נהדר. אני יכול כאן להיכנס, לעמוד על הקו הזה ולהמשיך אותו למטה, ממש בחלק עד מרכז התמונה. אני שם לב בכלל שכל התמונה, כל העיגול הוא לא במורכז, אני מזיז אותו ואחרי זז איתי, הנה ככה למרכז. אני יכול לבדוק שבינתיים אני בכיוון הנכון, ירד, הייתי אומר כמעט 100%, כמה תיקונים קטנים, אני לוחץ על קונטרול והלחיצים במקלדת לתנועה עדינה בזמן שאני זזתי, נראה לי פרפקט. אחרי שהעיגול מגיע לכאן, אני רוצה שזה יוצג. אני אלך להוספת אפקט, כניסה ואפקט כלשהו, למשל ניגוב. מכאן, מכאן, כל אחד יחליט מה שנוח לו. נהדר. גם אני לא אוהב מהר מדי, איתי זה מספיק טוב. נהדר. זה חלק ראשון. חלק שני, הוא יהיה כבר כאן העיגול. אז אני רוצה מחדש להוריד אותו, אני מוסיף להוסף אפקט, אמרנו נתיב תנועה כלפי מטה, רק טעות קטנה. אנחנו מתחרט על הפעולה האחרונה, חוזרים לעיגול עצמו. אוסף אפקט, נתיב תנועה כלפי מטה. אוקיי, זה כבר אפקט חדש. רואים את החץ השני? את החץ הזה? את החץ הזה, אישית, אני יכול לגעת בו, ולהוריד אותו, בנוסף עכשיו, מהנקודה המרכזית, כאן, גם כאן עם החיצים אני יכול להזיז אותו, הוא עצמאי עכשיו. מהנקודה הזאת, ואני שם אותו בדיוק למרכז התמונה השנייה. אז הנה תנועה נוספת של החץ, שאני כבר מראה מה יהיה אחרי החלק הראשון. ועוד פעם, אני בא לכאן, כניסה, גם כמו מקודם אותו, ניגוב, בינוני, מימין ובינוני במהירות. או איתי עשיתי משהו כזה. בואו נראה, כשאני עומד כאן, זה התמונה. כשהייתי כאן מקודם, אמרתי איתי, אז גם כאן, נגיד לא איתי. אני יכול להשוות. זה פחות או יותר מה שה... אפקטים עושים בינתיים. את שני אלה אני יכול לשים אחד על השני, עדיין לא רואים אותם, אז אין בעיה. אני אקח כאן את שניהם אחד על השני, רק חשוב שזה שרואים אותו ראשון יהיה למטה. ימין בעכבר עבר לרקע, כי זה בינתיים עוד לא קיים. עכשיו בואו נריץ את זה על כל המסך ונראה מה קורה. אז אנחנו רצים, אני מריץ בכוונה עם זה כדי כאן לעקוב אחרי ציר הזמן. שימו לב כאן בצד, יורד, נכנס, יורד, קצת ירדתי יותר מדי, ונכנס על גבי השני. יפה. אז בגדול ראינו שיש כאן תיקון קטן, את זה טיפה לעלות למעלה, באמת רואים שזה לא מגיע למרכז, תיקונים שכאלה. עכשיו קצת לגבי כאן, מה ילך לבד, מה אוטומטי, ואיך אנחנו משפיעים על הדברים האלה. אז בוא נגיד בהתחלה זה יורד, והתמונה מוצגת. את זה, את האליפסה השנייה, אני רוצה לדבר. אז זה באופן עצמאי, אני אגיד לו כאן, אתחל בלחיצה. כל השאר, גם זה וגם זה, לאחר הקודם, וגם האחרון, לאחר הקודם. אז היחידי שאני משפיע עליו, זו האליפסה. אם אני אצא מהמצב הזה של ציר זמן מתקדם, נוכל לראות, לאחר הקודם, כאן תעצור, באליפסה. עכשיו בוא ניתן הרצה על כל המסך, ונראה איך אני משפיע. נקיש F5, אנחנו כאן, F5, הנה הכדור יורד, נעצר, ואני מדבר עכשיו. אוקיי רבותיי, יש כאן וכו' וכו', אני יכול לדבר על הנושא כמה שבן שאני רוצה, בואו נעבור לנושא הבא. תחשבו שיש כאן ככה אוסף של תמונות קטן, תיק, לחיצה באיזשהו מקום, והמסך כבר יורד, הכדור יורד לנושא הבא, הקהל רואה כאן על מה אני מדבר, הוא גם ראה מראש, עברתי, החלפתי תמונה, ואני יכול לדבר על התמונה הבאה, ומהן יצרתי לי כאן גם איזה עמוד שדרה קטן, וגם כאן את התמונות, וזה עושה אותו קצת יותר מעניין מסתם לעבור שקף שקף,